במקום אחר כתוב בתורה כי האדם עץ השדה. אותו דבר כמו שהעץ הוא בחינת העורלה בשנים הראשונות, ככה האדם בחינת העורלה בשנים הראשונות. בגיל מסוים האבא לוקח את הילד והמצווה הראשונה שהוא צריך לעשות הוא ללמד אותו תורה. ויש עוד מצווה שהוא עושה, זה נקרא מצוות פאת הראש. מה זה פאת הראש? שעושים להם תספורת ומשאירים להם 2 קוקיות כאלה. זה אופנתי עכשיו. עכשיו אנחנו נעשה לו גם כן. זה עכשיו באופנה. אז זה אצלך מגיל 3 הפאות האלה? זה לא משנה, עכשיו אתם רוצים בגיל שנה, אז הרווחתם. תהיה צדיק מגיל זה. עכשיו, למה דווקא אצל רבי שמעון בר יוחאי? הייתה גזרה לפני 2000 שנה, שמי שהיה נתפס, שהיה מלמד תורה, היו מוציאים אותו לאור. אז אנחנו יודעים את הסיפור של 10 הרוגי מלכות, מי שמע את הסיפור, רבי עקיבא וכל אלה שהוציאו אותם להורג רק בגלל שהם לימדו תורה. קם רבי שמעון בר יוחאי ואמר כי לא תשכח מפי זרעו, התורה לעולם לא תשכח. הנה, אחרי 2000 שנה בהם עושים את המצווה הזאת דווקא אצל רבי שמעון בר יוחאי. בעזרת השם שהילד הזה יזכה, יחזור בתשובה, אמן. את ההורים שלו בתשובה שלמה. אמן. בעזרת השם יזכה ללמוד תורה, שים אותה. אמן. איפה הסבא? הנה הסבא. בוא, בלי תמונות, שים לו יד ימין על הראש. אבא גם יד ימין על הראש. יד ימין על הראש. יאללה, בעזרת השם. לענות אמן, רק רגע. יתברך שמו של מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, ישים לך אלוהים כאפרים ונשך. יברכך אדוני בשמריך, יאר אדוני פניו אליך וחונקה, ישא אדוני פניו אליך וישים לך שלום. ונחה עליו רוח אדוני רוח חוכמה ובינה רוח עצה וגבורה, רוח דעת ויראת אדוני ריבון כל העולמים ואדוני אדוני בזכות כל הצדיקים והחסידים מיום שנברא העולם עד סופו. בזכות תורתך הקדושה ובזכות מצוות פאת הראש שציוויתן בתורתך לא תקיפו פאת ראשכם. בזכות הצדיק הקדוש התנא האלוקי רבי שמעון בר יוחאי. כמו שזכה נער הזה לפת הראש, כן נזכה לתורה ולחופה ומצוות, מעשים טובים, יש? יאללה, בר יוחאי, נמשכת אשריך, שמן ששון וחבריך, בר יוחאי, שמן ששון. כל השם יעשה יצליח. זאת רבי שמעון בר יוחאי תגן בעדו. אמן. אמן. תביא. בסדר גם מי שברת האומה שלנו לברך את מוריה בתור. מוריה בתור, השם שמור אמן. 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 השם ישמח. רק את הקו הנכי. כולה צילמתי אותך, את צריכה להגיד תודה רבה. מה זה?